ערב טוב ושלום לכולם מקלגרי. הערב אנחנו חוגגים את תחילתו של קשר מיוחד במינו בין האוניברסיטה של קלגרי והצ'קיס מרכז לחקר המוח והאוניברסיטה העברית בירושלים והמרכז לחקר מדעים ישראל קנדה. אנחנו מאוד שמחים שזו תחילתה של פעילות ענפה במערב קנדה ובשאר המחוזות בקנדה. אם אתם מתגוררים בוונקובר, בקלגרי או באחת מהערים האחרות בקנדה ואתם מעוניינים לתמוך בנו ואתם מעוניינים להשתתף, אנא הציצו באתר האינטרנט שלנו www.cfhu.org והתקשרו למשרד הרלוונטי. נשמח מאוד לשמוע מכם ולקבל את עזרתכם ואת שיתוף הפעולה. תודה רבה ולהתראות מקלגרי.